קורה? אני מה זה מתרגשת להיות כאן היום בבית של מייבלין שוב בתור המייבלין הקר של ישראל. לפני מלא מלא שנים שאני התחלתי את יוטיוב היה טרנד כזה של אתגר איפור תחת איזשהו סכום, זה מה שהיה כאילו נהוג בעולם, ואני תמיד כאילו חששתי נורא לעשות את זה כאן בארץ כי לא כל כך יכלתי, כי כל המדיניות מחירים פה תמיד היה כאילו מבצעים ואחד פלוס אחד ב-40% וזה היה נורא נורא מבלבל, ובסוף גם בתכלס לא באמת יכלתי לייצר לוקים יפים מתחת לאיזה סכום נורמלי. אז אני שמחה מאוד לבשר לכם שעכשיו בסופר פארם אפשר להשיג את כל המוצרים של מייבלין כל הזמן במחיר אחיד. אין יותר את העניין הזה של המבצעים שנורא נורא מבלבלים. מה יותר מזה? גם, אני אגיד לכם את האמת, הם הורידו את המחירים. ברגע שהם עשו את כל השינוי הזה, הם גם הורידו את המחירים, ועכשיו כל המחירים ממש ממש תואמים למה שקורה בעולם בחול. איזה כיף, סוף סוף. אז סוף סוף אני יכולה באמת לייצר סרטון כזה, ולא רק שאני הולכת לעשות את האתגר, אני הולכת לעשות שלושה לוקים, ממש בשלושה מחירים שונים, שתוכלו לראות כמה זה אפשרי עכשיו. אז אני מקווה מאוד שתהנו, אם אתם רוצים ללמוד מלא מלא טריקים, על איך אפשר להשתמש במוצרים יותר מ... דרך אחת וכל מיני דברים כאלה ושלושה לוקים מהממים סופר סופר אפורדבל, אז תמשיכו לצפות. אז אני הולכת להתחיל עם פודרה, זה הסופר סטי פאודר, ואני בגוון אייברי. אני הולכת לקחת את זה עם מברשת איירברש, מברשת תחוסה, שתיתן לי כיסוי, כי לפודרה גם יש כיסוי. תופחת כדי לקבל כיסוי איפה שאני רוצה כיסוי. בו זמנית, זה כמובן גם הופך את כל הפנים שלי למט. המוצר השני זה הקולר טאטו בגוון 70, מטאליק פומגרנט, מין בורדו, סגול, משהו, ברי, דובדבן. ענבים, לא יודעת איך שתרצו להגדיר את זה. יש בו גם שימר ממש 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 בקטנה, בגוון זהב, זה מהמם. אני לוקחת את זה על מברשת סינתטית שטוחה, לזו קוראים The Glitter Please, ממש על כל האפף. תראו איזה גוון מהמם זה, וזה אגב גוון שיתאים לכולם. בינתיים אני לוקחת את הקריס וויז, בעצם מברשת לטשטוש. מה שחשוב אבל, אם אתם שמים לב, אני עובדת כאילו עין עין, אני מניחה ומטשטשת ואז עוברת לעין השנייה, כי המוצר הזה עמיד, אז הוא מתייבש ומתקבע מהר. אז חשוב שלא תניחו ואז תטשטשו, אלא תניחו, תטשטשו ואז תעברו לעין השנייה. עם שאריות נשים גם טיפה כאן מתחת, לא יותר מדי. אפשר, אם אתם רוצים מראה ממש מאושן, אפשר. אז אולי נעשה את זה. מה אתם אומרים? עכשיו אני לוקחת מברשת עיפרון, גם כאן אתם יכולים לשלוט כמה מאושן אתם רוצים את זה. בגלל שהנחתי את הצללית בצורה מאושנת, אז זה קצת מעגל לי את העיניים, ולי יש עיניים עגולות גם ככה. אז כשאני הולכת להניח עכשיו את המאסקרה, את ה-Lash Sensational, אז מה שאני ממש אוהבת במאסקרה הזו, זה שהצורה של המברשת בעצם מאפשרת לי לקחת את הריסים שלי הצידה ממש ממש בקלות, וזה נותן לי מראה של עיניים קצת יותר מלוכסנות, ולפי דעתי זה הולך ממש ממש טוב עם זה שאני עשיתי כאילו את המורגל הזה בעיניים. You know what I mean? You know what I mean. לסיים את הלוק, אנחנו נחזור לקולר טאטו, מטאליק פומגרנט, עם אותה מברשת, פשוט נשים את זה על השפתיים. שימו לב, צללית במרקם קרם, אפשר לשים גם על השפתיים, נכון? למה לא? וגם שתדעו, זה סופר עמיד, וזה שיש בזה נצנצים, הופך את זה לעוד יותר עמיד, וכל הטרנד הזה של שפתיים מטליות, נכון? אוקיי, וזה בעצם הלוק הראשון, שימו לב לזה. פודרה סופר סטי, 35, קולר טאטו על העיניים ושפתיים, 25, ומאסקרה לאש סנסיישנל, 40, 100 שקלים סך הכל, וואו, איזה מגניב. טוב, אז אנחנו חזרנו ללוק מספר 2. ללוק מספר 2 אני מבטרת על מייקאפ, ואני הולכת בעצם להשתמש ב-V Contour Stick. יש לו שני גוונים, שני צדדים, כהבה בעיר, ואני יכולה בעצם קצת לרמות כאילו, לא ממש כיסוי, אבל זה ייתן עומק וצבע ותלת מימדיות לפנים. אז יאללה, פחות דיבורים, יותר מעשים. אני מתחילה קודם כל עם הצד הכהה, אני תמיד ממליצה, להתחיל עם הצד הכהה, יותר חשוב שהוא יהיה ממש במיקום המדויק, ומבחינתי המיקום המדויק זה עצמות לחיים, you know, ואני הולכת לקחת אותו טיפה פנימה, אני ממשיכה עם הגוון הכהה גם באזורים איפה שבדרך כלל הייתי עושה הצללות, אולי קצת גם בצדדים של האף, למה לא, קצת פה, הצד הבהיר אני בעצם הולכת למלא את כל האזורים, איפה שלא שמתי את הכהה, וזה ייתן לי באמת טיפונת כיסוי, קצת צבע, ואתם כבר יודעים, אני חולה על המוצר הזה. ועכשיו, שאני נראית כאילו יצאתי עכשיו ממלך האריות, אני יכולה לקחת את ה... ניקח את המברשת הזו, the airbrush, ונתחיל
בתפיחות לטשטש את הכל. זה עכשיו ייקח לי קצת זמן. לא נורא, כאילו אנחנו נהנים, נכון? זה כיף, זה הכל כיף. פעם הייתי בחול ולקחתי את המוצר הזה איתי, וכאילו באמת שלא היה לי כוח להתאפר כי הייתי בחופשה, השתמשתי רק בזה, וזה היה מהמם. תראו איזה מהמם זה נראה, זה נראה כאילו שמתי מייק, ממש. צ'יק בונס? אני קצת בלחץ מלעשות את זה, אבל אנחנו הולכים לעשות את זה. אני רוצה לקחת את Finally Faux ואת הצד הכהה, ונשים את זה בחלק החיצוני של העין ולתוך השקע. בעצם אני הולכת לעבוד כאן על העיקרון, שאם זה עושה highlight וcontour, בעצם הערה והצללה, אז אני הולכת לעשות כאילו את אותו דבר פשוט באזור של העין. עכשיו אני לוקחת את הצד הבהיר, ואני מניחה את זה על גלגל העין, ואולי גם קצת מתחת לגבה, לעוד קצת הערה. מסקרה, פוש-אפ מסקרה, יותר נכון, אבל לפני זה, נעשה אייליינר עם המסקרה. מה אתם אומרים? אגב, שתדעו שזה אחד הדברים השחורים והעמידים שיש. בואו נעשה קצת אייליינר. אני מסתכלת למטה לתוך המראה, ובעדינות, קודם כל, תופחת את זה על קו הריסים, ולעשות כאן יציאה. ואני ממש מציירת לעצמי את האייליינר. טוב, בינתיים כשאני עוברת לצד השני, אתם יודעים, אני נזכרת על הסרטון שעלה מוקדם יותר בשנה בערוץ שלי. אתם זוכרים שקים החינית שלי פרה אותי, והיינו בחול, ולא הבאתי אייליינר, והיא רצתה לעשות לי אייליינר, אז גם השתמשנו במאסקרה, זה אחלה טריק אם שכחתם, נאבד לכם, לא יודעת מה. רק תוודאו, הנה, כמו שאני עשיתי עכשיו, שעל המברשת אין הרבה חומר, כדי שזה יהיה לכם מדויק, וזה לא יהיה גושי. אגב, בגלל שמאסקרה זה דבר שמתייבש מהר, אז הסיכוי שזה מחתים ממש ממש יורד, וזה ממש ממש עמיד. סתם עוד טיפ קטן, אם אתם לוקחים את המראה רחוק ממכם, אז יותר קל לראות סימטריות. אז אם אתם מסתבכים עם אייליינר וכאלה, ולפעמים אם לא משתמשים ממש באייליינר וזה לא הכי נוח, אז תיקחו רגע, תסתכלו מרחוק ותראו אם זה סימטרי. ועכשיו אפשר להשתמש במאסקרה למה שהיא בעצם נועדה, לריסים. ממש ממש מרימה את הריסים, ממש אוהבת אותה, היא ממש מעבה אותם. אז יש לנו את הלוק של האייליינר והמאסקרה, ואם לא כזה, איך לא? נתאים לזה שפתון אדום, לא? אז אני משתמשת ב-Vivid Matte Liquid בגוון האדום, 35 Rebel Red. משהו שאני ממש אוהבת לעשות עם ה-Vivid Matte, אני ממש אוהבת לשים את זה ואז לקחת טישו יבש וקצת לעשות בלוט לשפתיים, ואז אני בעצם סופגת קצת מהלחות וזה ממש ממש מכתים, וככה אני בעצם בונה גם את העמידות של זה. עכשיו אני עושה עוד שכבה. אוקיי, אז מה יש לנו בלוק הזה? אז יש לנו את ה-V-Master Contour Stick 35, The Falsies Push-Up Drama 40, ו-Vivid Matte Liquid 35. זה מביא אותנו ל-110 שקלים בלבד. וכמו בכל סרטון שאני עושה עם מייבלין, יש לי גם הפתעה נחמדה בשבילכם. אם אתם רוצים לזכות בשלושת המוצרים האלה בשביל לייצר את הלוק המהמם הזה, פשוט כנסו עכשיו לפייסבוק של מייבלין ניו יורק, ויש לכם שם הפתעה, ואני לא מאמינה שהגענו לזה, אנחנו מוכנים ללוק השלישי, ועל הפנים, בגלל שכבר הורדתי את הלוקים, אתם רואים? אני כבר ממש ממש אדומה. אז אנחנו לא נוותר על כיסוי בפנים, ואנחנו נשתמש בסופרסטיי קונסילר, אני בגוון 2, ובעצם אני שמה את זה על כל האזורים האדמומים בפנים שלי, ובגלל שזה מסדרת סופרסטיי, זה סופר סופר עמיד, שזה אומר שצריך לשים וישר לטשטש, כי ברגע ששמים את זה וזה מתייבש, זה מתקבע ולא זז. חשוב מאוד אם אתם כמוני, מסביב לאף, יש לנו הרבה אדמומיות. זה מספיק אפילו כאילו הכיסוי הקטן הזה מסביב לאף, וכבר זה נראה אחרת לגמרי. כי אדמומיות מסביב לאף גורם לזה שאת פשוט נראית אדומה, כמוני. ובגדול אני כאילו שמה את זה על כל האזורים, איפה שכאילו בדרך כלל הייתי עושה נגיד הערה, וגם נגיד מסביב לפה, כי אדמומיות כזה מסביב לפה, אחר כך כאילו האודם יכול לראות סוג של מרוח כזה, אז אם אתם רוצים לשים אודם אחר כך, עדיף כבר לנטרל את כל האדמומיות מסביב. בגלל שזה סופרסטיי והוא מתקבע והוא מט, אז אפשר גם להשתמש בתור בסיס על האסף, ואנחנו ננסה גם את זה, ובעצם שמתי קונסילר על כל הפרצוף. על העיניים אני הולכת להשתמש בעיפרון, וזה מהסדרה של ה-Color Show, זה מגיע במלא מלא גוונים, אז מה שאני מראה לכם עכשיו אתם יכולים לעשות בכל גוון שבא לכם, אני בחרתי לעשות את זה באפור, ובעצם אני שמה את זה כמו אייליינר כזה בהתחלה, ואז אני נכנסת לתוך
הזווית החיצונית של העין לתוך השקע, מעלה את זה למעלה ומחברת כאן בפינה. הגיוני מה שאמרתי עכשיו? נראה לי אתם רואים, אז סבבה. ואז אני לוקחת מברשת ואני מתחילה לטשטש. ועכשיו השלב שאתם שואלים את עצמכם, רגע, אם את הולכת לטשטש את זה גם ככה על כל האפף, אז למה לא פשוט לשים על כל האפף ולטשטש? עדיף לעשות את זה ככה, כדי שריכוז הפיגמנט יהיה פה בחוץ, שעדיין החלק החיצוני יראה קצת יותר כהה, ואז זה נראה כאילו השתמשתם ממש בצלליות, וכאילו השתמשתם בכמה צלליות, לא רק בגוון אחד. ואני לוקחת את העיפרון על קו הריסים, גם בחלק החיצוני של העין, אותו דבר בצד השני. האמת שזה לוק גם סופר מהיר כשעושים את זה עם עיפרון, וזה בסדר אם זה נראה כאילו מתפזר, כי זה בעצם המטרה, זה אמור להיות כזה מאושן ו... כאילו לא אמורים להיות כאן קווים חדים או משהו כזה. עכשיו אני נותנת לכם הזדמנות לסקרינשוט ממש ממש מצחיק. בואו נסתכל רגע מרחוק. נראה שהכל שווה, ומה שכיף כאילו בזה שזה עיפרון, תראו איזה כיף עם האצבעות. אפשר לנקות את זה אפילו עם הספוגית. עכשיו הגיע הזמן למאסקרה. חובה, מאסקרה שחורה. שנותנת מלא מלא נפח, ולכן אני בחרתי את הקולוסל Volume Express Mascara, 100% שחור, 100% black. הזדמנות לעוד סקרינשוט מצחיק? זה מצחיק, כי הם קוראים לזה כאילו ווליום, אבל בתכלס היא ממש ממש גם מעריכה. וגם בריסים התחתונים, אני ממש לא מתקמצנת עם המאסקרה כאן. לשפתיים, אני הולכת להשתמש בקולור דרמה, והגוון הזה הוא 150 פיושה דזייר. רגע, אני אדבר, רגע, אני אשים את זה, רגע, איך מה לדבר או לעשות, רגע. הוא הרבה יותר פיגמנטי ממה שציפיתי. זה מושלם. שימו לב גם שכאילו בגלל שהצבעים קרים גם בשפתיים וגם בעיניים, זה ממש עובד טוב ביחד, ובגלל שזה עיפרון, לא הייתי צריכה... עוד עיפרון, כאילו היה לי ממש נוח לעשות את זה ישר, רגע אני רק אחדד פה, ומה שמפתיע אותי באופן מפתיע, זה שזה לחוטי, חשבתי שזה יהיה הרבה יותר מט, זה כאילו ממש ממש נעים על השפתיים, זה כאילו מט, מראה מט, אבל לחוטי על השפתיים ונעים, וזה כיף. אז בגלל שזה לחוטי, אני הולכת להרשות לעצמי לעשות משהו שלא תכננתי לעשות, כי בהתחלה אמרתי רגע זה עיפרון זה לא יעבוד, אבל... אני חושבת שזה כן יעבוד, אז נעשה רק קצת ונראה. זה עובד! איזה פחד. צריך לעשות את זה מהר נראה לי, אבל. And we're gonna take this to the next level. Oh baby, איזה פחד. אבל זה יעבוד. אני אומרת לכם, זה יעבוד. I feel it. Oh my god! אני פשוט מטורפת על זה. זה כאילו מגניב ברמות. אני מרגישה כזאת 80's. אבל 80's בקטע טוב. לא 80's בקטע רע. לא כאילו 80's שנולדתי בהם. 80's כאילו... המגניבים. אוקיי, אני עשיתי את שלי, אני יכולה ללכת הביתה, תראו איזה לוק פשוט מושלם יצרתי, אני לא מאמינה, אני באמת לא מאמינה שיצרתי לעשות את זה, תראו, אתם לא תאמינו כמה הלוק הזה עולה, אתם לא תאמינו. יש לנו ככה, את הקונסילר סופר סטי, 32, העיפרון קולור שואו, 15, המאסקרה קולוסל, 40, והקולור דרמה, 25. אתם קולטים? כל הטוטל לוק ב... 112 שקלים! אני בהלם, אני פשוט מאוהבת בלוק הזה ממש ממש ממש. אל תשכחו לרשום לי בתגובות איזה לוק אהבתם הכי הרבה. היה לי כל כך כל כך כיף לצלם את הסרטון הזה היום. מקווה מאוד שנהנתם וניפגש בסרטון הבא. Love you guys! ביי!